ובכן, השיעור הקודם דובר על דיני השהייה, והיום אנחנו נדבר על דיני החזרה. כלומר, שהייה, כפי שדיברנו בשיעור הקודם, זה שאנחנו שמנו משהו בערב שבת על מקור חום, שהוא ימשיך לתוך השבת ולחמם ולבשר ולעשות את מה שצריך. דיברנו מה מותר, מתי מותר, ואיך אסור, כל הפרטים דוברו בשיעור שעבר. עכשיו נדבר על דיני החזרה. החזרה זה שאנחנו מורידים, מנתקים את הדבר שנמצא על מקור החום, אם זה התפשין, אם זה המאפה, אם זה המשקה שנמצא על מקור חום, אנחנו מנתקים אותו משם ואחרי כן רוצים להחזיר אותו חזרה. ובשיעור היום נדון מתי מותר, איך מותר והאם מותר. אז נגיד את הכללים, ואחרי כן בכל אחד מהשלבים של הכללים אנחנו נדבר בעזרת השם איך אנחנו מפרטים את פרטי הדינים של כל אחד מהם. באופן כללי, כדי שיהיה מותר להחזיר משהו שניתקנו ממקור החום, להחזיר אותו למקור החום, יש בזה שישה אפשרויות. דבר ראשון, שדיברנו כבר, הזכרנו בשיעור הקודם, מקור החום הזה שאליו אתה רוצה להחזיר, הורדת איזשהו גדרה ממקור החום, הורדת משהו, לא משנה מה, אתה רוצה להחזיר אותו חזרה, דבר ראשון, הדבר הזה שאתה רוצה להחזיר אותו אליו צריך להיות גרופה וכתומה. אם זה לא גרופה וכתומה, זה כאילו אתה שם עכשיו משהו וחשכמים חוששים שאתה מתחיל לעשות שבבלגן. למרות שבערב שבת ששמת אותו, דאגת שהכל יהיה בסדר, זה בסדר. וזה מבושל כל מושל, והכל בסדר. אבל עצם הדבר שניתקת אותו מקור החום, ואתה רוצה להחזיר אותו, תנאי ראשון, אתה צריך לוודא שהקירה גרופה וכתומה. אם מדובר מקור חום, שיש לו אפשרויות להגדיל ולהקטין את החום, חייב שיהיה או מכוסה בבלך שדיברנו בשיעור הקודם, או שיהיה לך בדבר שבאמת אי אפשר לעשות אותו כמו פלטה של שבת. מה יהיה מכוסה בבלך? הכפתור? לא, האש. דיברנו בשיעור הקודם. כן, אני יודע, אבל גם... כל הפרטים שדיברנו בשיעור הקודם, מה זה גרופה וכתומה, זה תנאי מספר אחד כדי שמותר להחזיר משהו שאנחנו מורידים אותו, צריך שהקירה תהיה גרופה וכתומה. הדבר שני... מה הנקודה? אם לפני שבת אתה צריך לשים אותו כזה, אז מה... נכון, אבל עכשיו ברגע שהורדת אותו ואתה רוצה שוב להחזיר אותו, אתה שוב צריך לוודא שיהיה גרופה וכתומה. דבר שני, צריך שיהיה בדעתו להחזירה. בדעת האדם, כאשר הוא הוריד את הדבר ממקור החום, הוא התכוון, אני מוריד אותו זמנית רק כדי להוציא מתוכו משהו, לא משנה מדוע, על מנת להחזיר אותו, לא שהוא יישאר מורד תנאי, אנחנו על כל זה נדבר בהרחבה יותר עוד מעט. תנאי שלישי, עודנה בידו. כלומר, אתה הורדת אותו, התכוונת להחזיר אותו, אבל אם אתה מניח אותו, אתה לא יכול להחזיר אותו. צריך להיות עודנה בידו, כן? עודנה בידו, בדעתו, כשהוא הוריד, להחזיר אותו, והקירה גרופה וכתומה, אלה שלושת התנאים הראשונים. תנאי רביעי, שלא נפנה את זה לקדרה אחרת. אם אני מוריד מקור החום משהו, משקה אוכל, מעביר אותו לכלי אחר, ורוצה את הכלי האחר הזה לשים במקור החום, לא. לא, לא, כן. לא לפנות את התבשיל לגדרה אחרת, אלא שהתבשיל יהיה נתון בגדרה שאותה הוא הסיר מהאש. תנאי חמישי, שזה כבר קשור ללכות הבישול בשבת,
שכל הפריטים שנמצאים בתוך התבשיל הזה כבר מבושלים כל צורכם. שאם לא, אם יש משהו בתוכו שעדיין לא מבושל כל צורכו, ברגע שניתקתי אותו מכוח חום, הוא לא יכול להמשיך להתבשל כמובן גם פשוט. כן, אני מסתכל עליו, זה לא עוזר. כשאני מחזיר אותו לאש, עכשיו הבאתי למצב שהוא כן יוכל להמשיך ולהתבשל. כמובן שזה בישול בשבת, שהשם ישמור. אז לכן, חייב שיהיה לי ברור שכל הפריטים שנמצאים בתוך הסיר הזה, כולם מבושלים כל צורכות, התנאי החמישי, התנאי השישי שגם קשור ללכות הבישול בשבת, שגם כשזה מבושל כל צורכו, אסור שיהיה שהוא נצטנן לגמרי, כי אם הוא יצטנן לגמרי, כן? אז וכבר כאילו התבטלה השהייה הראשונה, זה כאילו אתה עכשיו שם משהו מחדש, נכון זה נמצא ביד שלך, בדעתך, הכל טוב, יש לך מחשבות טובות, הכל נראה בסדר, אבל ברגע שזה כבר התקרר, איזה המחות נשאף שלו, הקשר שלו עם מקור החום נגמר, כל הדוחם, אז יש קשר, מאיפה הוא חם? הוא חם מקור החום. אז הוא קשור בזה שהוא חם, הוא קשור בזה שהוא בידיים, הוא קשור בזה שבדעתו להחזיר, וזה בדיוק נמצא באותו כלי, אוקיי? אז זה נקרא חזרה. והרגע שזה כבר התקרר כל צורכו, זה כאילו שהייה חדשה, שכמובן אסורה בשבת. זה בעיה של מראית עין? מה? זה בעיה של מראית עין? גם מראית עין וגם, כיוון שזה התנתק, גמרנו, אתה עושה עכשיו שהייה חדשה. אז עכשיו יש שאלה, מה בנוגע למצטמק ויפה לו, מצטמק ורע לו? האם דבר שמצטמק ורע לו גם נדרשים כל תנאי החזרה? כן? כלומר, כל החששות שאנחנו נבוא לעשות משהו ולהגדיל את האש ולשנות את האש, שכל התנאים שנאמרו, אבל אם מדובר בתפשיל ש... כל עוד, שכל משהו נמצא על האש, הוא רק הולך ונהיה גרוע לו יותר, אני לא, אין לי שום סיבה לרצות להגדיל את האש, אדרבה, הייתי מעוניין שאפילו שהיא תקטן בדרך כלשהי, הכל פנים, בטח שאני לא מעוניין להגדיל את האש, אז התנאי שגרוף וכתומה הוא כמובן שצריך להקפיד עליו, כן? אבל שעתנה החזרה, הערכנו בספרנו בפרק 9, מי שרוצה לראות שם בהערה ג' להוכיח שיש מקום להקל, אבל כבר שיש מי שמחמיר, אז אם אין צורך גדול כדאי להחמיר בזה, אבל זה מקרה מיוחד. בואו נתמקד בתנאי החזרה הרגילים. כאשר נתמלו תנאי החזרה, אנחנו נרחיב בכל תנאי ותנאי בתנאי החזרה, כאשר התנאים התמלו, מותר להחזיר את הגדרה אפילו לקירה אחרת שחומה רב מהקירה שנטלתי. הורדתי איתו מאיזשהו מקור חום, ששם חום ככה, בסדר, מחזיק אותו חם. אני אחרי שהורדתי, אני רוצה להעביר אותו עכשיו למקום אחר ששם עוד יותר חם. אין בעיה, אם תנאי החזרה התקיימו, זה לא רק מתיר לך להחזיר אותו לאותו מקור חום מאיפה שזה ניטל, אתה יכול, אם זה עודו בידו, למשל אתה רוצה להוריד את הצ'ורט, יש לך פה אש עם, בוא נגיד, עם בלך, ששם זה מרתיח יותר. יש לך פה את הפלטה של שבת, מה שקוראים ביידיש עתיקה, הג'וג'יקל, ככה משהו שבקושי מחזיק את החום. עכשיו, התפשיל מבושל כל צורכו, כל התנאים, אני מוריד אותו על מנת להחזיר אותו למקור חום, לא פה, למקור חום אחר, אבל להחזיר אותו למקור חום, עודנו בידו, מבושל כל צורכו, כן, כל התנאים, מותר לי לא רק להחזיר אותו מאיפה שלקחתי אותו, אלא יכול לקחת אותו למקור חום האחר, ששם הוא יקבל הרבה יותר חום וכל מה שצריך. כיוון שמבושל כל צורכו ואין בעיות של בישול, וכיוון שעמדתי בכל תנאי החזרה ולא עשיתי פה איזשהו משהו חדש. עכשיו בוא נתחיל ללכת לאט לאט. הדרישה שצריך להיות גרופה וכתומה היא כמובן לא משנה אם מדובר
באיזה... בכל הסוגים דיברנו על זה, כבר אני לא רוצה להתחיל על זה שוב מההתחלה, מה זה גרופה וכתומה ואיך כל הפרטים, דיברנו כבר בשיעור הקודם, באמת חבל עכשיו לקחת את הזמן לזה, מי שרוצה יכול להאזין ולשמוע ולראות את השיעור הקודם ולהיוודע לכל הפרטים. שאלה רק נשאלת, מה קורה במשך השבת נפל הכיסוי? אנחנו שמנו את הסיר, אז יש חתיכת פח ששמנו על האש, ושזה גוף וכתוב מצוין בערב שבת. עכשיו כשהורדנו אותו, אז זה זז איכשהו, או שנפל בתוך המיכל הזה מתחת לגז. בקיצר, הוא כבר לא מכסה את האש, האש עכשיו נהייתה אש גלויה. אני עומד בכל תנאי החזרה, אבל מצד שני, האש לא מכוסה. האם די בכך שאני שמתי בערב שבת, הפכתי את הדבר הזה לגרופו וכתומה? מה לעשות שכעת המצב זה שכבר לא גרופו וכתומה, מותר לי להחזיר אותו או לא? אז תתפלו לשמוע שמן הדין מותר להחזיר גם ככה. כל שנתקיימו תנאי החזרה, אם אתה שמת אותו בערב שבת על כיסוי, על משהו שכיסה וכיסה את האש, שהיה גוף וכתומו, זה שבמשך השבת הגוף וכתומו שלך נעלם, לא מעכב אותך מלהחזיר, אבל לכתחילה כדאי לחוש לדעת הפוסקים שבחזור אין את היתר הזה, כלומר דיברנו בשיעור הקודם, מה קורה לגבי שיהיה. פה טוענים הפוסקים שמחמירים בזה, הם אומרים, מה שהיה בערב שבת היה... עכשיו אתה רוצה להחזיר את זה, האש גלויה, זה שזה היה גרוף וכתומה לא מספק אותם. אז לכן אני אומר, הכל אצלנו בספר בפרק שעוסק בדיני החזרה, בחלק הראשון של שבת קהלוכו, מבואר בפרטות איך הדברים האלה מופיעים בדברי הפוסקים בטעמי הפסק שכל אחד מהם. אז כפי שאמרתי, מן הדין, אני צריך מצב, אין לי אפשרות אחרת, אין לי פה אש אחרת, יש לי רק את האש הזאת, הכיסוי הזה נפל לי איפשהו, אני לא מוציא אותו, אני לא יכול להוציא אותו. אז אם אתה יכול, אז למרות שמן הדין מותר, אבל יש פוסקים שאוסרים, כך תכסה עוד הפעם את האש ורק ככה תחזיר. אם אתה במצב שזה קשה או בלתי אפשרי, אז חשוב לדעת שמלדים מותר להחזיר כל שנתקיימו שעת תנאי החזרה. זה משק נקרא, דיברנו בשיעור הקודם, זוכרים, קטמה והובערה, כן? כיסו את האש באפר, עשו את הכתומו, ובמשך השבת האש פרצה ויצאה שוב מתוך האפר והשלבת קיימת. זה נקרא קטמה, כלומר כיסה באפר והובערה. אז הנקודה הזאת, כפי שאמרנו, מן הדין מותר, אבל כתחילה כדאי לחשוב ולחסות. ודיברנו גם על זה, אבל נזכיר את זה שוב, שבנוגע לקרקפת, כבר נתבהר בשיעור הקודם, שאם יש לה מצפה מצבי חום, כפי שזה רוב המכשירים, אסור להחזיר לתוכה בשבת, אלא אם כן, קיימת אפשרות לעשות אותה גרוף וכתומו. וכפי שדיברנו, יש בעיה רצינית, כיוון שבקרקפת, שם גופי החימום לא נמצאים רק בקרקעית של הקרקפת, שאז הם יכולים לשים על הקרקעית של איזשהו נייר כסף כפול וכיוצא בזה, או איזשהו חתיכת פח, ולשים את הסיר על זה, כיוון שגם בדפנות של הקרקפת יש את גופי החימום, כך שאתה צריך להפסיק, לעשות הפרדה בין מקור החום לסיר, אתה צריך לשים משהו שיבדיל ויחצוץ בין הקדרה הפנימית, קדרת החרס הפנימית, לבין החלק החיצוני שמחמם. זה אומר שאתה צריך לצפות את כל הדפנות של הקרקפת בחומר מבודד. זה דבר שהוא קשה לעשות אותו, ושדיברנו שאם אתה עושה דבר כזה, וכיוון שהמרווח האוויר שביניהם הוא מאוד קטן, כי המטרה היא שזה יקבל את החום כמה שאפשר, יאפשר להכניס לתוכו סיר נוסף, אז כמובן שיש הפרדה כלשהי, אבל היא מאוד קטנה. כשאתה מצפה את הדפנות האלה עם משהו חוצץ, כשאתה עוד יצא לדחוף את הגדרה, את החרס החיצונית פנימה, אז זה נדחף בכוח, כאילו זה נדבד,
הנייר כסף הזה או משהו צמוד לדפנות של הכדרה הפנימית, וזה נקרא התמנה בדבר מוסיף הבל, והתמנה בדבר שמוסיף חום זה אסור, בערב שבת אסור לעשות את זה כבר. כלומר, אתה בערב שבת רוצה לשים את הסיר הזה החיצוני לתוך הסיר הפנימי, ואתה זה לא נכנס ככה בקלות שיש לך מרווח אוויר, אלא שזה צמוד לדפנות, כלומר שהנייר כסף הזה צמוד לדפנות של הסיר הפנימי, אז החום הזה של הגדרה החיצונית מחמם את נייר הכסף שמחמם את הסיר, וזה נקרא התמנה בדבר המוסיף חום, שזה אסור באיסור גמור. שלא תשים נייר כסף על הכפתור. שוב אמרנו כבר בשיעור הקודם שהכפתורים לא מועיל. שמעתי את ההקלטה, אבל זה לא הבנתי. לא הבנת, אז לא הבנת. אתה שם עם נייר כסף על הכפתור. אל תסתפק, תמיד חכם כמוך לא מסתפק בהקלטות. לוקח את הספר שבת כהלכה, פותח אותו וקורא, כיסוי הכפתורים, האם די בכך, והוא שם קורא את מה שכתוב בפנים, ובהערות, ובביורים, ורואה את כל הלמדנות מסביב. אנחנו במסגרת השיעור שלנו, המצומצם, מודים לקדוש ברוך אם אפשר להעביר את ההלכה למעשה, ופה ושם איזה נימוק קטן, אבל ייכנס עכשיו לפלפול, אבל כן דעת כל הפוסקים, כל הפוסקים, שאין דבר כזה שאתה סוגר את האפשרות באמצעות הכפתורים. צריך שבאש עצמו תתבצע פעולה. ואם אני אשים שם איזה בורג, שאי אפשר יהיה לו... אתה יכול גם לעשות על זה אפצ'י. מה הקשר, שים בורג? הבורג צריך להיות פה. טוב, בוא נמשיך. עכשיו, מחם חשמלי, ככל האמור בנוגע לקרק, כך הוא גם בנוגע למחם החשמלי. המחם החשמלי, אתה לא יכול לעשות אותו גוף, אם יש פה מספר מצבי חום, ובדרך כלל, יש, כפי שדיברנו כבר, במחמים כיום יש כאלה שהם רק שומרים חום, מהתקלה, אין אפשרות להגדיל ולהקטין את האש, יש לו חום אחיד, אבל אם יש לך מחם רגיל שיש בו אפשרות של מספר 1, מספר 2, מספר 3, או מצב שבת, מצב הרתחה, לא משנה, כל הדברים הללו הם מצבים שדורשים גרופו וקטרומו, ואין אפשרות לעשות גרופו וקטרומו, כיוון שכאמור ההפרדה צריכה להיות במקור החום לבין התבשיל ולבין הסיר, ופה זה ממערכת אחת שאתה אין לך איפה לעשות את הגרוף וקטרומו. לכן אם אנחנו רוצים לעשות בשבת, בשבת רוצים להוציא מים מתוך הדבר הזה ולהחזיר לתוכו, כן? אין אפשרות, כי אמרנו שהתנאי הראשון לחזור הזה גרוף וקטרומו. המחם החשמלי הוא לא גרוף וקטרומו, אין אפשרות להחזיר לתוך המחם, אפילו מים רותחים. הרגע מילינו כוס וחשבנו אולי בדעתנו להחזיר, מה אנחנו נוריד קצת כמה שצריך בשביל לחמם משהו שם, ואחרי כן מה שנשאר זרה לתוך המחם, זורידנו ביודו דייטו להחזיר, הכל נהדר. אבל אם יש מספר מצבי חום למחם החשמלי, וכאמור אין דרך לעשות אותו גרוף וקטרומו, אז אסורה חזור, כיוון שזה לא גרוף וקטרומו, צריך מאוד לשים לב לכך, כן? זה הדרישה הראשונה שאמרנו שצריך להיות גרוף וקטרומו. הדרישה השנייה, אם אנחנו הורדנו משהו ממקור חום בשבת, אם זה מהפלטה, אם זה מהאש, אם בכל מקום שהוא, ורוצים להחזיר, צריך שיהיה דעתו להחזיר, כלומר שבשעה שהבן אדם מוריד אותו יהיה דעתו במפורש לשוב ולהחזיר, אחרי שייקח כמה שצריך ממה שצריך ויוציא מהסיר הזה מה שצריך, הוא יחזיר אותו בחזרה. אבל כל עוד האדם לא התכוון לכך בפירוש, הוא לקח את זה באופן סתמי, לא התכוון לא להחזיר, כן? הוא לא התכוון בפירוש שאני מוריד את זה וזה אני לא אחזיר, הוא לא חשב על כלום, אני מצירי את זה מה שיהיה יהיה, אחרי כן נורא, נשאר פה קצת, בוא נחזיר. צריך שבפירוש דעתו להחזיר, כן? כי כשאתה קורא דעתו להחזיר, אתה שואל את עצמך, צריך שיהיה דעתו להחזיר, או שאסור שיהיה, אין דעתו להחזיר. אז גם זה, איפה ברח לנו את המתחכם, אם בספר אנחנו מעריכים בזה,
להוכיח מדברי הפוסקים והראשונים והאחרונים שחייב שיהיה דעתו במפורש לשוב ולהחזיר, אבל לא, אם לא מתכוון בפורש להחזיר, רק לקר באופן סתמי בלי שהוא התכוון להחזיר או שלא להחזיר, אז אסור, חייב שבפירוש דעתו להחזיר. מה קורה עכשיו? מספר שאלות בעניין הזה. יפה, הגיע הזמן. אבל זה לא אומר שעכשיו בשיעור אתה תצטיין בזה, אתה תשים את זה הצידה אחרי השיעור תלמד. למה? זה לעשות פרופגנדה בשבילך. לא צריך, הפרופגנדה קיימת, קיימת. עכשיו בואו. אנחנו צריכים להיות רצופים עם השיעור. מה קורה? מספר שאלות בדעתו להחזיר. מה קורה עם אסיר בעצמו נשמט, אנחנו לא הורדנו אותו בכלל, כן? הוא קיבל איזשהו מכה, או רצינו להזיז אותו קצת, כי פה ימין השמאלה, פתאום הוא גלש לנו והוא כבר לא נמצא על על הגרוף הכתומה, אם זה הבלך או כעצם הזה מהדברים שעושים גרוף הכתומה, מותר להחזיר מכיוון שלא הורדת אותו בכוונה, לא עשית מעשה שמוכיח כאילו שאתה מסיח דעת מהמשך החימום. הבעיה של החזרה זה, ברגע שאתה מנתק אותו מהאש, אתה עושה פעולה שכאילו מוכיחה, אתה כבר נתקת מקור החום. עכשיו אתה רוצה לשים אותו, אסור לשים בשבת דבר על מקור החום, גם אם מבושה כל צורכו. אבל אם אני לא עשיתי שום פעולה, זה מעצמו גלש הצידה, כן? אז כתוב בהלכה שמגדירה נשמטה מעצמה מהאש, מותר להחזיר, כיוון שלא לקחנו אותה בכוונה, אבל עשינו שום מעשה שמוסיח, כאילו שאנחנו מסיחים דעת. ואותו דבר, אם אנחנו לקחנו את הסיר על מנת להחזיר, בפירוש התכוונו, אנחנו מורידים אותו, עם כל למדנו בשיעור ויודעים בדיוק שאחד התנאים כדי שנוכל להחזיר אותה, צריך לדעתו להחזיר, וזה באמת מה שעשינו, התכוון מנת להחזיר. אבל כמו שמחזיקים אותו, דבר לא מקווה, אוי, זה נפל לנו מהיד. עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו, רק רגע, זה כבר, זה לא, זה בסדר גמור. כיוון שאתה הורדת אותו על מנת להחזיר, והגדירה נשמטה מעצמה, כאילו לא משנה, נשמטה מהאש מעצמה, או נשמטה מהידיים מעצמה, אתה יכול להחזיר אותו. אם התקרר, לא, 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 זה תנאי נוסף שעשו שהתקרר. זה לא משנה. התקרר לגמרי, אי אפשר להחזיר. עכשיו, עוד דבר. אם היה הפסקת. עוד אפשרות. אדם נמצא בבית של מישהו אחר. כן? והוא חשב ש כבר לא צריך את זה להחזיר. משום מה, בטעות, זה לא הבית שלו, וזה לא הסירים שלו. נראה לו שכנראה כבר גמרנו, כולם כבר אכלו את המרק, אז כנראה ישאר פה עוד קצת מרק, ואני הגעתי מאוחר, ואני לא רוצה להטריח, אני נכנס למטבח, לוקח לעצמי מרק, ומוריד את הסיר, שם אותו על השיש. הייתי בטוח שזהו זה, מי צריך את זה כבר עכשיו פה על האש? אומרת, בוא סתם, מה פתאום? אני צריכה שזה יישאר על האש, להמשיך שם, כיוון ש... לא יודע. לא משנה מדוע. אם אדם נמצא בבית חברו, והוא נקח בטעות את הסדרה ההורית שלו על מנת להחזיר, הוא חשב שאין צורך, מסתבר שהוא טעה. מותר לחזור ולהחזיר את זה, ואותו דבר גם כן אם מדובר במשרתת שעובדת בבית בשירות בעלי הבית. היא הורידה את הסיר בטעות שלא בהתאם לרצון הבעלים, הבעלים לא רוצו שתורידי עכשיו את הסיר. אנחנו עדיין צריכים להגיד גרע תורה וצריכים להשאיר עוד כמה ניגודים, ועכשיו זה שם בסלפני יוד שבד וצריכים לנסור מימה, זה לא הולך ככה, מה את ממהרת? מה הורדת את זה מהאש? בבקשה להחזיר. אבל מה, זה כבר הורד את זה על השיש, אבל זה הורד בטעות, כן? זה לא נקרא שיש חיסרון בחזרה. ואותו דבר אם האש קבעה, קבעה על העבר, סגת חשמל, אתה אומר, האש נכקבתה, מה לעשות? אני מסתכל, אוי, נעשה רוח, מישהו פתר דלת, לא יודע מה, נגמר הגז, הבלון, אין אש. ואני לא הורדתי אותו, אבל כמובן הוא מנותק עכשיו ממקור חום. אם התבשיל מבושל כל צורכו כמובן, כי אם הוא לא מבושל כל צורכו, כעת הוא נמצא במצב שהוא לא ימשיך להתבשל.
זה שאני אעביר אותו עכשיו לאיזשהו מקור חור, אני אתחיל לבשל אותו בשבת, זה כמובן אסור. אבל אם הוא שם כל צוחו ועודנו חם, מותר להעביר אותו לקירה אחרת שהיא גרופה או כתומה, או לפלטה של שבת אחרת, וכמובן שמהרגע שאני מרים אותו על מהאש שלי שקבע, ומעביר אותו למקום אחר, זה יהיה עודנה בידו ודעתו לשים אותו בקירה אחרת. אבל מה קורה אם שם לב שהאש קבע, זה כל מיני אפשרויות שיכולות לקרות, ואנחנו פתאום שונים את עצמנו מה אני עושה עכשיו. כשאני שמתי לב שהלהבה קפתה, חשבתי להשאיר את זה ככה. קבענו, זה מה יש. אחר כך אני מתחרט ואומר, אוי, בעצם למה שאני אשאיר את זה ככה? בוא ננסה לדפוק אצל השכנים, אולי יצא אצלהם, יש איזשהו אש מיותרת, איזשהו מקום על הפלטה שלהם, ואני אוכל לשים את זה שם, אה? לא, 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 זה כבר נגמר. אתה לא צריך את הדעתו להחזיר, כיוון שאתה לא הורדת אותו, זה האש קפתה מעצמה. אבל אחרי שכבר ראית שזה קרה, והחלטת שאוקיי, זהו זה, אז זה כאילו כשכבר סיימת את השיעה הקודמת, ואם עכשיו אתה רוצה להעביר את זה לשכנים, אתה לא יכול. אבל אם ההחלטה הזאת הייתה שגויה, אני החלטתי ככה, אתם יודעים למה? כי השעה עכשיו כבר 11 בלילה, ובטח כולם ישנים. פתאום אני שומע, אופ, הדלת נפתחה, אני שומע את השכן שלי שמגיע מהטיש, ואני מפנה ואומר לו, יצל, מה קורה איתך? אפשר לשים? כן, בטח יש לנו מספיק מקום. ואז אני אומר, או, אם ככה אני רוצה להעביר את זה אליו. אבל מצד שני אני כבר החלטתי שאני לא מעביר, אני משאיר את זה ככה. אבל זאת הייתה החלטה שגויה, כי החלטתי ככה בגלל שהייתי בטוח שאין מה לעשות. כן? אז... ואם הייתה הפסקת חשמל, זה התקרר והחשמל חזר לבד. אז אותו דרגז. לא, לא הזזת אותו. לא הבנתי מה אתה שואל. הייתה הפסקת חשמל, זה התקרר לגמרי השרשית והחשמל חזר. זה שאלה בנפרד, זה שאלה בכלל בהלכות שנעשה חילול שבת בשבילי, כאילו, שאלה אחרת. זה לא שייכת לשיעור שלנו. בעיקרון אני נוטה להתיר את זה כיום, כיוון שפעם היה באמת, אני זוכר שהיה בבני ברק סיפור כזה, שאנחנו היינו ילדים, ופסקו הרבנים שאסור לאכול וצריך להכשיר את הכלים, זה, כמו שכתוב בשולחן ערוך, שכאשר יהודי עשה בשביל יהודי חילול שבת, כל הדינים פסקו ככה. אבל כיום המצב שונה. למה המצב שונה? מכיוון שכיום, אני אמרתי שהיה סיפור כזה בשיקור חבד, ממש בזמן לפני קבל השבס, נהיה חושך אפלה באחד החופים האחרונים, ובאו החברת חשמל והתחילו לטפס על ה... ותקנו את זה תוך כמה, וכולם שאלו את השאלה. אמרתי שאם הם היו באים לשאול אותי, יש הפסקת חשמל בשיקור חב"ד ורחוב עזרת תורה, אנחנו גרביים לבנות ועם שטריימל ועם הבקינשן נמצאים בקבל השבס, קוראים לנו לבוא לתקן את זה, לעבור, או שזה חילול שבת. הייתי אומר להם, אם אתה יודע לתקן את זה, אתה חייב לבוא ולתקן. למה? כי סבירות גבוהה שבאחד הבתים פה יש איזה מכשיר אינלציה שמחובה ואיזשהו תינוק, החיים שלו תלויים בזה, כן? פעם לא היה מושג כזה של מכשירי הצלה, מכשירי שחיים, מכשירי ריפוי אלקטרונים שהוא בבית, זה היה בבית רפואה. כן, אני זוכר, היה לי דוד, שהוא היה החשמלאי הראשי בהדסה בתל אביב, בבית הכנסת בלז בבני ברק, היו באים להוציא אותו בשבת, כיוון שהמכונות הפסיקו לפעול. ואז, שולם, יש אנשים בחדר ניתוח, יש כל מיני מצבים שם, לקחו אותו עם האמבולנס, ולקחו אותו לבית הרפואה, לתקן. כלומר, האפשרות הרבה, אבל זה היה מקרה נדיר, בדרך כלל בבתי רפואה, איפה שיש את הבעיות האלה, אוטומטית ברגע שהחשמל נפסק, מתחילים טרנספורמטור לעבוד, זה לא יכול להיות אחרת, יכול להיות ממש באמצע ניתוח, באמצע לחתוך למישהו חצי ראש ופתאום הכל נעצר, אין דבר כזה. אז לכן היו פוסקים ככה, בשביל מצבים של פיקוח נפש, לא צריכים אתכם, בשביל הבתים, אסור.
אבל כיום, כפי שאמרנו, בכל בית כמעט, אם זה מכשירי די, אם זה מכשירי נילץ, אם מכשירים הרבה יותר מתוחכמים, שממש, אני יודע, אצל ההורים הסכנים שלי, זכרונם לברכה, יש בבתים כל מיני מכשירים שבהם תלויים חיים של בני אדם. אז אם בא מישהו ושאל אותי, אני עובד חברת חשמל, קוראים לי לתקן את החשמל, לבוא או לא לבוא, אתה חייב בשבת לעשות את זה. מכיוון שכך, לא נעשה פה חילול שבת. הבנת את ההבדל? זה מה שנראה לי. הרב חיים שלום טען, אבל זה לא נכנס למעריכות, שלכאורה היו צריכים כל האנשים בית הכנסת להכריז, לכו הביתה ותנתקו את המכשירים שלכם, תורידו את הסירים מהאש, כי כאשר ידליקו את זה, זה יתחיל לבשל בשבילכם. טוב, היה לי ויכוח גדול איתו, לא ניכנס לזה עכשיו, הרב חיים שלום. אנחנו עכשיו בשיעור של דיני החזרה בשבת, אז אל תתקל אותנו עם שאלות חדשות. אז זהו, אנחנו דיברנו על התנאי שצריך להיות גופרה, כדי שאם הורדנו משהו ממקור חום, כדי להחזיר אותו צריך שהקירה תהיה גופרה וכתומה, ושיהיה דעתו להחזיר, כשאני הורדתי התכוונתי להחזיר. עכשיו הדרישה השלישית, שצריך להיות עודנה בידו, כן? כלומר, שכאשר אני מוריד את הדבר ממקור החום, למרות שבדעתי להחזיר, אם אני אניח אותו מהיד, אני לא יכול להחזיר אותו, כי זה נחשב כאילו שהייה חדשה, אני עושה עכשיו שהייה חדשה בשבת, וזה אסור. עכשיו, מה קורה, וזה מאוד שכיח, שהסיר כבד, ברוך השם, יש משפחה, יש אורחים, והסיר שאני רוצה להוציא ממנו משהו, להוציא ממנו על האש, אני לא יכול, כי זה מגיד, דיברנו על זה כבר, ונדבר על זה בעריכות יותר בשיעורי הבישול. אני רוצה להוריד אותו, להוציא ממנו קצת ולהחזיר אותו. אבל מה לעשות, זה סיר כבד. שלא נדבר שהבלבוסת נמצאת לבד, והיא צריכה גם להחזיק את הסיר וגם להוציא ממנו. אז איך מסתדרים? יש הקדוש ברוך הוא ברא אותנו רק עם שתי ידיים, ברוך השם. אז ככה, אפשר להסתייע בשולחן וכיוצא בזה באופן שאני מחזיק אותו ביד, וגם השולחן, כלומר שהיד עוזרת, אם אני אקח את הסיר וישים אותו ככה לשולחן ויחזיק אותו ביד, אז זה סגולה נגד העין הרע, בשביל מה אתה מסיק את היד? מי צריך אותך פה? זה אולי למראה עיני הבריאות, רואים שאתה מחזיק ביד, מה פתאום אתה מחזיק בטח שאתה רוצה להחזיר. יש דברה כזאת ויש פוסקים בודדים שסבורים. אבל מה שכן, טוב, אם אני שם אותו פה בקצה, באופן שזה לא יכול להחזיק את עצמו לבד, פה ככה, שאם אני עוזב אותו, הוא נופל, ואני מחזיק אותו, אז פה זה עודנה בידו. כאילו להיד שלי שמחזיקה, העסק הזה נופל. כן? אז במצב כזה צריך להוציא מהסיר משהו, לא צריך להזעיק את הבחורים מהשולחן, תוריד את זה, צ'ונט מהאש, שים אותו בקצה הקשיש ככה באופי כזה שהוא לא יוכל להחזיק את עצמו, ייפול אולי היד שלך, ותוציא מה שצריך ותחזיר אותו. זה נקרא עדיין עודנה בידו, שכיוון שאלמלא היד שלך שמסייע, תגדרה את הנופלת. יש עוד ליצות נוספות, פחות אולי רלוונטיות. אם יש בפלטה, יש מקומות שהם חמים בדרגת יד סולדת בו, אבל לא יכולה להביא את התבשיל לידי יד סולדת בו. אם יש לך פלטה כזאת, שבמקומות המרוחקים, שם אם אתה רוצה לגעת, אז יד שלך חם לך, אבל להביא את התבשיל לידי דרגה שיד סולדת, אבל זה דבר שאלך תאריך את זה, לכן אני לא אכנס את זה לאריכות, כי בעצם אפשר להזיז את הסיר לשם ולהוציא, ואחרי כן להחזיר אותו, אבל זה כבר באמת אפשרות תיאורטית יותר מאשר מעשית. עכשיו, מה שאסור ממש ממש מעיקר הדין, אם אנחנו הנחנו אותו על מקום שהדרך לשים אותו שם כשמסיימים את ה... כלומר, מה קורה? למה אם הנחתי אותו אסור לי להחזיר? זה נקרא כבר כאילו שיהיה חדשה. אז אם אני שם אותו על השיש, שיש זה מקום שכאשר אנחנו כבר מסיימים, לא מעוניינים להחזיר את הסירים, שיש זה מקום ששמים אותו על הרצפה, על השולחן. אבל אם שמתי אותו על כיסא למשל, כן?
שמתי אותה על כיסא. כיסא זה לא מקום שמניחים סירים כאשר גוברים את השימוש בסיר, לא זה המקום ששמים אותו. כלומר, עדיין אין לך כאילו הוכחה שאני רוצה לסיים פה. מה בכלל? מה בא פתאום על הכיסא? אז זה מה שנקבע גמרא, זה בעיה דלא יפשיטה. כלומר, הגמרא שואלת שלוש שאלות. הניחה על הספסל או תלעה במגוד, יש איזשהו מטלה כנראה, ולסיר יש אפשרות לתלות אותה, לא יודע איך תולים סיר, אולי כנראה לסיר אם היה פעם איזשהו מין... כמו הציץ. כן, משהו כזה, כן. תלעה במגוד, וכיוצא בזה אפשרויות ששמת אותו במקומות, ששם לא שמים דברים כשהם מסיימים את הטיפול בסיר. אבל הכוון שזה ביד לא יפשיטה, תיקו, הגמרא אומרת, אז כתוב שאסור גם כן להחזיר, כלומר גם אם שמת את הספסל או על המיטה במקומות שזה לא הדרך לשים, אבל שם למרות שאסור להחזיר, אבל אם יש מצב שזה ממש נוגע לכבוד השבת, כלומר העונג שבת זה עם הצ'ונט, בלי הצ'ונט, מה זה סעודת שבת, דגים וסלטים, נו באמת, איפה אנחנו? כאן הנשום מייסר, אין איזה למה הצ'ונט, לא? אז לא בא במצב שבזה תלוי העונג שבת, שאם אנחנו לא נתיר להחזיר את זה לפלטה של שבת שהם במצבי חום שונים, אנחנו כאילו זה, אז אפשר לסמוך, כיוון שכפי שאמרנו זה לא, זה לא כתוב במפורק, לא כתוב אסור, לא הגיעו למסקנה שמותר, אז הפוסקים כותבים שאם זה יש בכך צורך או עונג שבת, והנחנו את הספסל או על מיטה וכיוצא בזה מהמקומות שזה לא הדרך להניח את הגדרה שמה, נכון שאסור להחזיר מן הדין, אבל יש בכך צורך עונג שבת, יש מקום להתיר להחזיר פלטה של שבת שהם במצבי חום שונים. עוד כולה יש במקומות הללו, אמרנו מקודם שאם אתה מחזיק את היד על הסיר אבל לא באופן שאתה תומך בו, נמצא במקום שגם בלי היד שלך הוא מסתדר מצוין, עצם העובדה שאתה עדיין אוחז אותו ביד לא מספיק. אבל אמרנו, הזכרנו שיש פוסקים שסבורים שבכל זאת למה אני מחזיק אותו ביד, מה פתאום הוא יחס ביד? יש בפיוטים של ראש השון, לא יחס ביד משפט, אני מחזיק אותו, אני מחזיק אותו ביד, אז מה? אבל אני לא... זה שאני מחזיק אותו ביד מראה שאני עדיין לא סיימתי איתו, אני עוד חושב לקחת אותו לאיפשהו, לא? אז לכן, נכון שלא סומכים על הפוסקים הללו, אבל אם מדובר צירוף של שני הדברים, לא הנחתי אותו על השיש או על השולחן או על הרצפה, שמתי אותו על כיסא או על מיטה וכיוצא בזה במקומות שזה לא הדרך לשים שם סירים כשמסיימים את הפעילות, ובנוסף לכך החזקתי אותו ביד אבל לא באופן המותר, שהחזקתי אותו באופן שהוא ייפול בלעדיי, החזקתי אותו במקום על הכיסא ואני מחזיק אותו עדיין ביד, סיוע היד וההנחה למקומות הללו מספיקה כדי לאפשר לסמוך על המקילים ומתרים להחזיר. אז יש עוד עצה עכשיו לסיר הכבד, אז כשספרו לבלבוסטה שלכם ולעצמכם שבמידה אתם יש לכם סיר כבד ואתם צריכים להוציא ממנו ואין לכם עזרה שמישהו יחזיק את הסיר והשני יוציא, אז זאת ההצעות. לפעמים גם אם אתם זוג צעיר ואתם רוצים להסתדר, אבל לא יכולים שאם תחזיק אותה תוציא בגלל מגבלות של הלכות תחת המשפחה, כעצמא זה הקופונים. אם אין לכם עזרה, יש לכם שתי אפשרויות, או לעשות בצורה הזאת שאמרנו, להחזיק אותו בקצה באופן שהוא ייפול בלעדי העזרה שלנו ואז לא הוציא, או לשים אותו על הספה או על כיסא ולהחזיק בו את היד. אמרנו שבשני האפשרויות הללו עדיין אפשר להחזיר. עכשיו התנאי הרביעי, כן? אמרנו את התנאי של הגוף וכתומו בכדי שיהיה מותר להחזיר, אמרנו את התנאי של להיות דעתו להחזיר כשאני מוריד אותו, אמרנו את התנאי השלישי שיהיה עודנה בידו, התנאי הרביעי שאסור שיהיה מה שמכונה בלשון הגמרא פינה ממיחם למיחם. באותה
באותה שורה בגמרא או שורה וחצי שכתוב את הבעיה דלא איפשיטה, אחד הבעיות זה פינה ממחם למחם מהו. זה הסיר שהיה על האש, זה הורדתי אותו, דעתו להחזיר אותו, לכולה אתה יכול להחזיר אותו עם התנאים, אבל העברתי את זה לסיר אחר. עכשיו אני רוצה את הסיר האחר להחזיר לאש, זה פינה ממחם, לא הורדתי בידיים, זה לא עזב את הידיים שלי לרגע, אבל זה היה המחם הראשוני שבו הוא היה על האש, ממנו התנתקנו, הוא הולך הצידה, העברנו אותו לסקוס, או שהעברנו משל מהמחם, אנחנו פותחים את המחם, ממלאים כוס עם מים רותחים ורוצים לשפוך אותם לתוך הצ'ולט. אתה לא לוקח את המחם ומעביר אותו לתוך הצ'ולט, אלא אתה שם לתוך כוס, הכוס הזאת הייתה על האש? לא. עכשיו את הכוס הזאת אתה רוצה לשפוך, בעיה דלאי שמה שואלת, פינה ממחם למחם מהו? זה עדיין נחשב שאתה יכול להחזיר, כיוון שסוף סוף זה לא עזב את הידיים שלי, זה היה על האש, שמתי אותו, זה על המחם של האש או על הסיר של האש, שמתי אותו תוך כוס שגם מי בא כל הזמן. היא לא בגדר מחם. כלומר, מה? היא לא בגדר מחם. לא משנה, המילה מחם. אתה מדבר על סיר שני שהוא לא בגדר מחם, הוא היה בארון. המילה מלחם זה לאו דווקא, לא מדבר, מלחם בראשו, אתה מדבר על מים, הסבר. למה אם הסיר אפילו היה ריק? לא משנה, המילה מלחם חזר. לא, לא, לא. אתה כל הזמן מנסה, מוביל אותנו למקומות שאנחנו לא שייכים למה שהכנו לשיעור. זה חקירה בפרמגודי, מעדין, סיר שהיה על האש ריק והתחמם שם, האם מותר, האם זה נקרא עדיין, זה שאלה שאני לא מדבר עליה בשוק, כי זה לא רלוונטי. אנחנו מדברים עכשיו משהו שמעשי מאוד, אנחנו לוקחים משהו מקור חום של האש, מחזיקים אותו כל הזמן ביד, לא עוזבים אותו עד שהוא חוזר, שהוא לא מקור חום על האש, אלא משהו עוזב את הסיר המקורי שבו הוא היה על האש, הוא עבר לכלי אחר. זה נקרא מפינה מחם למחם, יותר חזרה זה דווקא באותו המחם, אותה הגדרה. אם הבנו את זה לכלי אחר, אסור להחזיר את זה. וזה לא משנה אם אני אקח את הכלי האחר בעצמו וישים אותו על האש, יש לי סיר קטן יותר, כן? אני לוקח מהצ'ונט, אני רוצה שישאר צ'ונט גם לחבר'ה שבאים מאוחר יותר. אבל את הסיר הגדול אני רוצה להביא לשולחן ולתת לכל המסובים. ויש לי סיר קטן יותר, אני רוצה מהסיר הגדול, הכל אני מחזיק ביד, להעביר לסיר הקטן יותר צ'ונט ולשים אותו על הפלטה ולהוריד מהפלטה את הסיר הגדול וגמר. אז זה נקרא פינה מחם לחם, בין אם אני מרז... ואותו דבר אם אני אחזיר אותו לאותו סיר, הורדנו כוס מים, והורדנו ממנו, כמנת להוריד ממנו חלק ולהחזיר, אז אתה יכול להחזיר את ה... ברגע ששמת את זה לתוך כוס, כן? לתוך כלי, אז ניתקת אותו מהסיר הראשון. עכשיו אתה רוצה להחזיר אותו, אתה לא יכול. במשנה ברורה יש דעה מאוד מיוחדת בעניין הזה, הוא מחלק בין להחזיר את הכלי האחר לאש, שזה לדעתו מותר, אבל להחזיר את חזרה לכלי הראשון אסור. אני מעריך בזה בספר שלכאורה יש פה בעיה באיזשהו הבנה או גרסה ברן, אני לא אעריך פה, זה מאוד מאוד קשה השיטה הזאת. למעשה הדברים האלה אסורים, ולכן צריך מאוד להיזהר בזה, כי זה מאוד שכיח הדבר הזה, שאנחנו, בדוגמה, רוצים להוסיף מים חמים לצ'ון בשבת, זה הדבר הכי שכיח. הצ'ון שלנו מגיעים בבוקר, כל הבית מריח, משהו נראה שהמצב סיכון סביר, שעד שאנחנו, עכשיו הצ'ון כבר מגלה סימני בעירה, עד שאנחנו נחזיר חזרה מהתפילה, כבר יהיה לנו גחלים לוחשות, ואנחנו רוצים להציל את הצ'ון. אתה יכול להציל אותו על ידי שתיקח את הסיר של הצ'ון את עצמו, תוריד אותו, תיגש איתו למחם שלך, תפתח את הברז ותשפוך ישירות
ממחם אחד שעל האש למחם השני שעל האש, כן? אבל אם אתה תרצה לקחת איזשהו ספל או כוס ולמלא מים מהמחם ואת זה נשפוך לתוך הצ'ונט להסיר אותו, סטופ! פינה ממחם למחם, זה עבר עכשיו לכלי שלא היה על האש. אתה עכשיו רוצה להסיר אותו בפנים, אתה נכנס לבית או להיפשיטה הזאת בגמרא שתיקו ונפסק בראשונים שזה אסור. ולכן אנחנו נדבר בהרחבה בנוגע לאוויר בעים חמים לצ'ונס, יש מבית גם של בוסו וחולה, ונדבר על זה קצת יותר בהרחבה עוד מעט. נתתי זה כדוגמה שאנחנו רוצים להחזיר, אחרי שזה עבר לכלי אחר, שזה משהו בעייתי, ולכן אם יש לי כף או מצקת, תחפתי את הכף או מצקת לתוך המחם של האש, הוצאתי בו, עכשיו מה שנשאר אני רוצה להחזיר חזרה או להעביר לגדירה אחרת של האש. לכאורה גם זה פינה ממחם למחם, נכון? המצקת הזאת לא הייתה על האש. מצד שני היא כן נכנסה לתוך הסיר הזה, הסיר הזה שורט איתו מהאש. אם אני שופך לתוך משהו ורוצה להעביר אותו, זה פינה ממחם למחם, בכלל מה הקשר? אבל אם אתה לוקח את המצקת ותוחב אותו לתוך הסיר הזה שאתה אותו מאש, טוב, עכשיו אתה רוצה להחזיר מזה לתוכו או להעביר לאיזשהו מקום, פה נשאלת השאלה אם זה אותו דבר. והתשובה היא, אם המים שבכף עדיין חמים וזה שהה קצת בתוך דוב, כלומר הפוסקים מחלקים ככה, אם סתם מוציא ומעביר, מוציא ומעביר, זה לא יוצר חיבור בין המצקת לדבר. נכון, הוא נכנס לתוכו, אבל הוא לא התמזג איתו, לא התחבר איתו. אם אתה קצת החזקת אותו בתוכו, אני הכנסתי את הסיר לתחצ'ות, למי עכשיו בסמים שם, כן, אני שם את הצלרת, אני עכשיו מעביר, כלומר זה איזשהו כמה שניות, אבל רק קצת זה היה בתוך, שחר בתוכו, לא רק הוצאתי ועברתי, הוצאתי ועברתי, הוצאתי ועברתי, שאז זה לא, שאז זה נשאר פינה ממחם למחם. אבל אם אתה שמת אותו בתוך זה והחזקת אותו שם קצת, ואחר כך הוצאת, אז אומרים הפוסקים שמשאר תנאי החזרה התקיימו. אז מי שרוצה להרחיב ולדעת למה ומדוע ואיך, הסתכל בספר, אתה קנית את הספר, כן? פרק 9, הערה מם וב, ואת שם אתה בעזרת השם אתה תראה את כל ההסברים. אנחנו נדבר עכשיו על הזהירויות הנדרשות שאנחנו רוצים להוסיף מים חמים לצ'ונט, לחמים לצ'ונט של שבת, איך אנחנו עושים את זה ושלא ניקשר. עקרונית זה מותר, אבל עכשיו ככה, אין בישול אחר בישול ביבש, אבל יש בישול אחר צלייה ואחר אפייה. השאלה הראשונה שאנחנו שואלים את עצמנו, אם הצ'ון באמת הגיע למצב קריטי שהוא כבר הפך להיות לאפוי או צלוי, כל המים מתוכו התנטפו והוא כבר נראה יבש ו זועק לקצת רטיבות, לכאורה איך אנחנו, איך קוראים למצב הזה? או אפייה או צליה או משהו, תלוי הבשר, צלוי, הקוגל אפוי, אבל יש בישול אחר אפייה ויש בישול אחר צליה. אז בנידון דידן, אם הצ'ון תצמק עד שהתייבש לגמרי בלי רוטב והפך לצלוי האפוי, ועכשיו שאני מכניס לתוך המים אני גורם שיבוא לתהליך של בישול, והתשובה היא לא, אין לך את הבעיה הזאת. מכיוון שהפריטים האלה שאתה רואה אותם עכשיו בצורה של יבשים, הם עברו כבר את שתי התהליכים. הם קיבלו כבר את הבישול, זה שכתוב שיש בישול אחר צליה חפייה, ואתה צולה משהו, ורוצה עכשיו להעביר אותו לתוך מים רותים כיוצא בזה, או שאתה אפית משהו, ואתה לוקח את הלחם, ורוצה לשים אותם בתוך המרק, ואומרים לך סטופ, יש בישול אחר אפייה, ולכן אומר הרמ"א בסעיפי בסימן שי"ט, שצריך להיזהר, לא לשים לחם לתוך מרק חם, כל עוד יד צולדת בו, תלוי כלי שני, כלי שלישי, שוב, אנחנו לא נכון ללחות בישול רק בנוגע לצ'ון שלנו. הצ'ון שלנו שיהיה בריא, הוא יש לו כבר, קיבל את, גם את מה שהבישול נותן
למרקם, לתבשיל, לא יודע מה זה עושה, מה שבישול עושה. כאשר אתה לוקח דבר אפוי והופך אותה למבושל, אתה מוסיף את העניין של הבישול, אז אתה נתת לו מרכיב חדש. הוא קיבל באמת את מה שבישול נותן, עכשיו הוא קיבל אפייה. אבל אם זה עבר כבר גם בישול וגם אפייה, אז זה בסדר. אתה, אין לך את הבעיה מהבחינה הזאת שאתה גורם לפריטים האפויים האלה שבתוך הצ'ונט עכשיו, בהוספת המים, להפוך אותנו מבושלים. מישהו יכול לשאול, הרי יש כלל שאיך הרמב״ם, אנחנו עכשיו נכשלים, אלה שעומדים פרק אחד ליום, עוזבים בהלכות שבת עכשיו. אז אוטוט אנחנו הולכים ללמוד ברמב״ם, שהוא מגדיר מה זה מלאכת הבישול בשבת, כל שהקשה גוף רך, או שריפה גוף קשה באמצעות חום, זה מלאכת הבישול. עכשיו, החצץ הזה שיש לך בסיר, שאתה הופך אותו עכשיו למשהו רך וראוי לאכילה, אז לכאורה לקחת גוף קשה, כל ריפה גוף רך או הקשה גוף רך באור, חייב משום מבשל. אם ככה, כשהצטמק עצות באופן שנתבייש ונתקשה בפרט השעועית, שתמיד הופכת ראשונים לכאלה אבנים, ועכשיו באמצעות השפת המים זה מתרקח לכאורה יש במישול. והתשובה היא שוב, גם בזה לא, והמקור הוא מהרבי שלך, הרב פעלים, הבן איש חי, בשו"ת שלו, הוא אומר שכאשר דבר שיש בו איסור בישול, אם תבשל אותו, אך שריפה גופיו ריקר קשה, יש בזה גם כן את הבעיה. אבל דבר שאין בו, כיוון שאין בישול אחר בישול, או אין בישול אחר אפייה ובישול, ברגע שאין איסור בישול, הריקור והקשיה עצמם. אז במקרה שלנו, כיוון שהזכרנו מקודם, אין פה בעיה של בישול, כי זה כבר עבר גם תהליך של אפייה וגם של בישול, ובעצם מותר לנו הוספת המים החמים ולגיע לבישול, אז גם אין את הבעיה שמרפא גוף כך ומקשיב. עכשיו, אז כדי שנמנע, שלא יהיו חששות של בישול, אז כמובן שהמים שאנחנו הולכים לשפוך לתוך הצ'ונט הזה חייבים להיות חמים, הצולדת, או לא יצולדת ברוק, פה צריכים להיות חמים. עכשיו, אחרי זה, כפי שאמרנו, אנחנו נזהרים בדיני החזרה בשבת, אז צריך להיות שמה שאנחנו רוצים להוסיף שם המים יהיה עודנה בידו, בדעתו לשים אותו שמה, ושלא יהיה פינה ממחם למחם. אז יש אחד משתי אפשרויות, או להביא את יש עוד כמה משלים בחסידות, להביא את הסוסים ליבוס, את היבוס לסוסים, או שמביאים את הצ'ולט אל המחם, או שאם יש לך קומקום על האש, כן? שאתה יכול להרים אותו ולהעביר אותו אל הצ'ולט, אתה יכול גם ככה, אחד משתי הדרכים, על כל פנים, אתה לא יכול להשתמש באיזשהו כלי ביניים שלתוכו תשים את המים החמים וככה תעביר אותם ככה, ונגיע לשאוב במצקת מתוך, לקחת את בוא נגיד שזה יהיה המצקת שלנו, ניקח כוס, דיברנו מקודם, נכון? שאם זה היה בתוך אז מים החמים בתוך זה וזה שעה בתוכו קצת, אז זה כבר לא נקרא פינה מרז. יש יצא כזאת, אם אתה לא יכול לא להביא את הצ'ונט לכאן משום מה ולא להביא את המים החמים לשם, אבל אתה רוצה להשתמש בכלי ביניים, אוקיי, קח את הכוס, תכניס אותה לתוך, תפתח את המחם, תכניס את הכוס לתוכו, תשאיר אותו שם כמה שניות, ואחר כך תעביר אותו. אסור לטפל בתוך מחם שהוא עד האש. פיס. מכניס בפנים נכון, אתה צודק, יש פה בעיה של מגיס. זו שאלה לא פשוטה, אבל לא יראה, יש כבר את הספר על השולחן. כן? יש פרק על מייגיס, ושם יש את החקירה על שני דברים, על דבר יבש אם יש בו מייגיס, ועל מים אם יש בו מייגיס או לא. זה לא פשוט. יש הרבה פוסקים שסבורים שבמים אין מייגיס, כי בעצם הוא נמצא בכל מקום באותו מצב. כשבדבר בתבשיל, אז יש עליונים למטה, תחתונים למעלה, יש הבדלים, וכשאתה מערבב, אתה גורם לשינויים. המים טוענים כנבנה לאבני נזר, את לא זוכר עכשיו את השמות של הפוסקים שחושבים שאולי במים אין בעיה של מייגיס, כי בעצם כל המים הם רותחים, אז כל המים רותחים.
אבל שם צריך להסתכל באמת, כתחילה לא להשתמש באמת ביתר הזה, להשתדל באמת להביא או את המחם לפה, את זה לשם, כן. וכמובן שאנחנו נצטרך לשים לב שהצ'ונט הזה נמצא על גרוף הכתום, אם אנחנו לא עשינו גרוף הכתום על הצ'ונט, שמנו את הצ'ונט, בערב שבת, דיברנו בשיעור הקודם, שמתי צריך גרוף הכתומו, אם זה לא מבושל, אם זה מבושל, אפילו חצי מישהו לא, כן? כל לא צריך גרוף הכתומו, אז מישהו שם את הצ'ונט על האש בערב שבת, וכשהצ'ונט רתח והתבשל כבר כזה שעה, שעתיים, לקראת השבת הוא רק סוגר את האש הגדולה, מביא את הקטנה לרבע ומשאיר אותו ככה, לא שם שום בלך ולא כלום. הוא לא יכול לטפל בצ'ונט הזה שום דבר, שגם אם הוא ירצה לקחת את, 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 את לא משנה מה הוא ירצה לעשות, תנאי ראשון לחזורי, עם כל ההיתרים, עם יודי ביודי ודאית להחזיר ולא עשיתי פינים מאיך למאיכם, אבל תנאי ראשון בחזורי צריך להיות מה? גוף וכתומו. הצ'ונט שלך לא נמצא גוף וכתומו, אז במחילה מקבותך, דבר ראשון, שים משהו, תעשה את הצ'ונט לגוף וכתומו. ואחר כך תעשה את כל ההמשכים, נכון? עכשיו... אפשר בשבת לעשות גוף הכתום? כן, בהחלט, למה לא? כתוב בשולחן אור מפורש, המשקים בבוקר, ורק דירותו שנצטמקה, לוקח איזה חתיכת איזשהו כלי, שם אותו על האש, ושם אותו על הכלי כדי לעשות את ההפרדה, כן? אם זה מאושר כל צורך, לא כמובן. אם אנחנו לא מורידים את הסיר מהאש, אלא מביאים את הקומקום אל הגדרה כשנמצאת על האש, כן? ושופכים לתוכו, צריך לשים לב. כידוע, שאם אנחנו מחזיקים את זה קצת מרחוק, ואתה שופך איזשהו זרם לתוך זה, מתחיל להתערבל את כל התוכן, נכון? וזה, כשיש השוחר שם לב, שיכול להיות בעיה של מייגיס, לכן הוא כותב לערות בנחת, כן? הכי טוב שיוריד את זה מהאש, ויביא את זה למחם, שאז כשזה לא נמצא על האש, הבעיה של מייגיס זה ביותר קלה, אבל כשנמצא על האש, זה לדעת כל הפוסקים יש מייגיס, אז צריך להיזהר באמת לערות את המים בצורה עדינה. עכשיו צריך לזהר בדיני בשר וחלב, אם אתה תרצה במים הללו שבמחם להשתמש, לעשות קפה עם חלב, אז צריך לזהר שהמחם לא יהפוך לי לבשרי, שיהפוך את כל המים שבתוכו לבשרים, ולכן צריך להרחיק את המחם, הקומקום שמערה מתוכם מקדרת החמים שבתוכה בשר, שלא ישפריץ, או בעברית תקינה יותר, שלא ינטז מהתפשיל הבשרי על המחם. אז למרות שבפשטות יש בדרך כלל 60 במים של מחם כנגד אותם טיפות מעטות, אבל הם מבטרים איסור לכתחילה, אבל למרות שבשלב הזה זה עדיין לא איסור, שזה רק טיפות בשר שמתעבוד במים ולא בחלב, אבל זה יש כבר באדמו"ר הזקן בהלכות פסח, בקוטר סחר, שגם זה לא כדאי לעשות. עכשיו, בנוגע לעדים, ובזה אנחנו מסיימים, צריך לזהר לכתחילה גם כן שהעדים של התפשיל הבשרי החם לא יגיעו ישירות אל המחם. כלומר, לא לקרב את המחם אל הסיר באופן שמיד שהוא פותח את הסיר. שאז פורצים העדים בבת אחת. תפתח את הסיר קודם, תזיק אותו ביד כמה דקות, שהעדים שנמצאים בתנועה של פריצה, שהם ימוגו. ורק אחר כך, כאשר יתפזרו העדים כבר ענה וענה, אז תקרב אותו, וגם אז קצת תרחיק אותו מהמחם מגדרת התבשיל, את המחם מגדרת התבשיל, כדי שלא יבוא העדים באופן ישיר. אז אם נזהרת בזה ונזהרת בזה ועשית כל מה שצריך, הצ'ון שלך יערב לך, יאוי נקשב באיזה יקלות נעזבוך, נעבסוך עם עיניים הרומאים. השיעור הבא יהיה בדיני ההתמנה בעזרת השם.